רוצה שרדר 130? על מה? שמה? נשק 130. קודם כל יש לך טראפים? טוב, יש לך טראפים? כן, יש לי טראפים. טוב, אני צריך... תביא לי 4 סטאקים של 144, אני אביא לך את כל זה פלוס עוד 10 נשקים. אבל זה רק 130, אחי. נו, אתה רוצה 144 גם? כן, 144. צריך רק 144, לא 130, 144. אז זה ועוד 144 נשקים. אני אוסיף לך עוד 6 נשקים 144 ותביא לי 4 סטאקים. 4 סטאק. תביא לי רק את ה-144, לא צריך את ה-130. טוב, אז כמה 144 אתה רוצה? 5, סבבה. כמה אתה רוצה על 5? 5? כמה סטאקים אתה רוצה? תקי על 5? לא יודע. סטאק וחצי? אז כן, יאללה, זורם. סבבה. אתה יכול אבל רגע, איזה סטאקים של טראפים, אחי? לא אמר. ברודסייט, סבבה. תראה לי איך זה נראה רגע אחד. וואלה, אחלה, סבבה. אז אמרנו 5 נשקים 130? כן. 144 או 130? 144, 5, 144. אני זורק לך פה 100 ואז אני זורק לך פה עוד סטאק. כמה יש פה? יש פה סטאק וחצי. איזה סקאמר מסריח אתה. בסדר. רק בדקתי שזה אמיתי. איזה סקאמר מסריח אתה. אתה מוזמן לבוא לקחת. רק בדקתי שזה אמיתי. לנסות לפחות. טוב. יא אוכל בתחת. יא מניאק. טוב, אני ככה או ככה אעלה את זה. את מה תעלה את זה? ליוטיוב? כן. אני